תסלחו לי על הזווית, לא הצלחתי למצוא מקום יותר טוב, אני יודעת שזה זה. רציתי לדבר טיפה על ההשראה שלי, אני לא יודעת את מי זה יעניין, את מי זה לא יעניין. רציתי לדבר קצת על מה נתן לי כאילו את ההשראה לפתוח את הערוץ שלי, ולמה בעצם פתחתי אותו. למה פתחתי את הערוץ? זה משהו שאמרתי כבר בעבר. פתחתי את הערוץ בעיקרון בשביל להעלות מודעות לנושאים שהם חשובים לי. גם כדי לשתף מה שעובר עליי קצת, ולאט לאט זה נהיה סוג של פריסטייל, מה שאתם רואים עכשיו, שזה מאוד מגוון ואני מעלה בעצם מה שבא לי, פחות או יותר. נראה לי שזה הולך להיות קיצ'י, אבל בגיל 14 קראתי לראשונה אמן שנקרא אביב גפן. אולי הגיע הזמן כאילו שאני אסביר קצת כאילו מה הסיפור שלי עם זה, שכאילו כולם יודעים שאני מאוד מאוד אוהבת אותו, אבל אף פעם לא דיברתי על זה בערוץ לעומק ולא ממש הסברתי למה. אז בואו נדבר על זה קצת. בגיל 14 קראתי אמן יוצר בשם אביב גפן, ומאז הוא ההשראה שלי. הלכתי להמון הופעות ויש לי את כל הדיסקים וניגנתי הרבה שירים שלו והסתכלתי על הרבה הופעות שלו בשנות ה-90. מה שהוא עשה בשנות ה-90 היה נחשב לפורץ דרך בארץ, זה היה נחשב להרבה יותר קיצוני ממה שזה היום. בשנות ה-90 הוא היה עולה לבמה עם סמלה ועם עקבים ואיפור, ושר על נושאים שאף אחד לא רצה לגעת בהם. אולי יותר נכון לומר, הנושאים שפחדו לגעת בהם. אני חושבת שאפשר להגיד שאפשר לראות את ההתבגרות שלו דרך המוזיקה, ועם כמה קיצ'י שזה נשמע, כששמעתי את אביב גפן בפעם הראשונה, הרגשתי שאני לא לבד, כאילו בוא נגיד את זה ככה, הרגשתי שיש מישהו שמבין אותי. בעולם. סוף סוף מישהו שר וצועק את הדברים שאני רציתי לצעוק ולהגיד כל הזמן הזה, אבל לא היה לי אומץ. הוא שחף אחריו דור שלם. בהופעות אתה יכול לראות שכל מי שבא ושר את השירים, הוא באמת, הוא צועק את זה, וכל אחד שר את זה מהמקום שלו. לכל אחד יש סיפור. אני חושבת שכל אחד יכול למצוא את עצמו בשירים של אביב גפן. וכשהסתכלתי עליו, על השירים שהוא כותב, וראיתי אותו בהופעות, וראיתי איך הוא מופיע, וראיתי איך הוא משפיע על אנשים, ראיתי איך הוא סוחף אחריו אנשים, אז הסתכלתי עליו ואמרתי לעצמי שכשאני אגדל, אני גם רוצה להיות בן אדם שיכול לגעת באנשים, בן אדם שיכול להשפיע על אנשים, בן אדם שאנשים יסתכלו עליו ויוכלו להרגיש שהם לא לבד בעולם, בן אדם שיסתכלו על הדברים שהוא אומר ויוכלו להזדהות איתם. רציתי להיות הפה של כל אלה שלא מסוגלים לדבר, רציתי להיות הפה של כל האנשים שהם כמוני, כי כמו שאני הסתכלתי על אביב גפן והרגשתי שיש מישהו שמבין אותי והרגשתי שאני לא לבד בעולם הזה, הרגשתי שגם אני רוצה לתת לאנשים את ההרגשה הזאת, הרגשתי שזה בין היתר מה שאני רוצה לעשות כאילו בחיים, שאנשים יסתכלו עליי ואולי זה יעזור להם באיזושהי צורה, כי אולי הם חווים דברים דומים למה שאני חווה, או פשוט מזדהים איתי בכל מיני נושאים. וכן, אז אפשר להגיד שזה נבע מזה, אפשר להגיד שהוא ההשראה שלי מלהסתכל עליו בגיל 14 ולהגיד לעצמי, אני רוצה להיות כמוהו, אני רוצה להשפיע על אנשים, אני רוצה לגרום לאנשים להרגיש טוב, אני רוצה לגרום לאנשים להרגיש שהם לא לבד, אני רוצה שאנשים ידעו שיש עוד מישהו בעולם שעובר את מה שהם עוברים כרגע, לא משנה כמה נורא זה. זהו בעצם, נאלצתי לפתוח את הערוץ רק בסוף י"ב, פחדתי מהתגובות, היום אני חושבת שכבר לא היה אכפת לי, יוטיוב העלה לי את הביטחון ברמה מטורפת, ברמה שאני לא יכולה להסביר אפילו, יוטיוב בנה אותי באיזשהו מקום, וזהו נראה לי, האמת שאני לא יודעת אם הולך לצאת מהסרטון הזה משהו, כי אני לא יודעת אם הצלחתי להסביר את עצמי טוב, בכל מקרה אני נראה מה אפשר לעשות עם זה. Thank you.